אחת המשימות שקיבלנו מחיים, המורה שלנו לצילום, הייתה להכין מצגת מסיפור ילדים, והפעם בתוספת קריינות. בחרתי בסיפור הנחמד תירס חם, כשמול עיניי עומדת יערה, הנכדה המתוקה שלנו, שהתחפשה בשנה שעברה בפורים לתירס חם, מתוק מתוק. והנה הסיפור מתחיל. מי לא מכיר את אופיר? אופיר אוהב לנגן ולשיר, וביום קיץ חם אוהב גם תירס חם. יום אחד יצא אופיר לטייל, ביד אחת קופסה, ביד שנייה מקל. איזה כיף, במקל לתופף, זה כביר, לתופף ולשיר. בים בם בם, תירס חם, תירס חם, בים בם בם. שמע את השירה לירון, בעל תלת אופן עם פעמון. נסע לירון בעקבות אופיר, וגם היא שרה את השיר. בים בם בם, תירס חם, תירס חם, בים בם בם. שמע גם יהב שיר, טוב ופעמון, צעדה גם היא, ובזרועה דובון. יהב עם דובון, לירון עם פעמון, מתופף אופיר, שלושתם שרים את השיר. בים בם בם, תירס חם, תירס חם, בים בם בם. שמע גם צור, פורץ לחצר, ובחצוצרה מחצרר. צור רץ אחרי יהב והדובון, אחרי לירון והפעמון, אחרי אופיר, וכולם יחד שרים את השיר. בים בם בם, תירס חם, תירס חם, בים בם בם. גם אלית מופיעה עם כף וסיר, גם היא מצטרפת לטיפוף ולשיר. בים בם בם, תירס חם, תירס חם, בים בם בם. פתאום באה שחף עם גלת בובות, בעגלה 10 תינוקות. איזה כיף, אופיר מתופף, לירון מצלצלת בפעמון, יהב שרה ושר דובון. צור מחצרץ, אלית מתופפת, שחף שרה וצוהלת. בים בם בם, תירס חם, תירס חם, בים בם בם. במצעד, בתזמורת ובשיר הגיעו לבית של אופיר. אך מה קרה פה? מה? מסביב לבית שקט ודממה. אמא איננה, אבא נרדם, אין תירס קר ואין תירס חם. מפסיקים כולם לשיר וצועקים על אופיר. איזה פיכסה, אוי ואוף, אתה אופיר, אתה חצוף. מה זה פה? האם שכחת? איפה התירס שהבטחת? לא הבטחתי, אומר אופיר, אני אוהב כך סתם לשיר, ואם גם אין תירס בסיר. שקט, עצובים כולם, הרי רצינו תירס חם. ואז אמרה שחף, די להצטער, נחפש תירס במקום אחר. בואו, נסתובב, יש לי רעיון. לסבא שלי יש תירס חם המון. צועדים כולם בשביל לקראת ריח התבשיל.
שחף בראש, עם עגלת בובות, בעגלה 10 תינוקות. עילית מתופפת חזק ומהר, צור מחצצר ומחצצר, יהב שרה, שר דובון, לירון מצלצלת בפעמון, ואופיר מתופף ושר. אופיר מאושר, אופיר אוהב לשיר, וביום קיץ חם אוהב גם תירס חם. בים בם בם תירס חם, תירס חם בים בם בם. סבא בבית ושמע את השיר, ושם על הדשא תירס מלוא הסיר. לכל אחד צלחת עם תירס מתוק, כל קלע חטוף בעלה ירוק. ריח ניחוח מרחף באוויר, אך אין נוגעים בתירס, ממשיכים לשיר. תירס חם, בים בם בם, בים בם בם, תירס חם. עד מתי ימשיכו כך לזמר? עד שהתירס יתקרר. הראשון תואם אופיר, ומזמין בזה השיר. בים בם בם, תירס חם, תירס חם, מצוין. עילית ושחף, צור ויהב, אופיר וגם לירון, אוכלים תירס בתיאבון. בתיאבון